רב אמרתי במדר שאמר שדווקא בזמן הזה, בזמן הגלות, שהשכינתה מחוץ למקום שלה, מחוץ למקדש, המקדש, גם מחוץ לארץ ישראל, שלא בצפוץ אותם יש על מחוץ לארץ, השכינה איתן. דווקא בזמן כזה זה יותר קל שצדיק ישיג רוח הקודש מאשר בזמן הבית. למה? בגלל שבזמן הבית המלך בהיכנו. אז יש שתיים איך להיכנס למלך, לא פשוט. אבל דווקא בזמן הגלות, בזמן הזה, אז המלך מחוץ לארמון שלו. הוא בדרך, ויחסית מאוד קל להתקרב. אז כל יהודי שרק רוצה להידבק בשכינה, שבגלות איתנו ביחד, אז הוא יכול בקלות יחסית להשיג מדרגות מאוד גבוהות של רוח הקודש. לפי הוורט הזה, שזה מאוד מאוד חשוב, שבזמן קשה לכלל, הפרט, אם הוא רוצה, יכול להידבק בשכינה עוד יותר, אז הוא פירש מאמר פרקי אבות, שאומר ניתן הבדי, החק משכן רע. הוא אומר שהקודש ברוך הוא שוכן איתם, בתוך תומתם, בכל מקום אשר נמצא איתם. אז הוא דרש, גם כנבורת חסידי, זה מהמגיד, שהרחק משכן רע, השכן שלך, זה תמיד הקודש ברוך הוא, שוכן איתך ביחד. רק תרחיק ממנו את הרע, והרע זה הרע שלך בעצמך. אם אתה תרחיק את המידות הרעות שלך, אז אתה מיד תרגיש שמישהו שוכן איתך ביחד, השכן שלך, זה השם יתברך. שואז תוכל בקלות להגיד את דרגות גם לרוח הקודש.